70, עולים, 40. רגע, אם אני משהו כאילו פה, כאילו בכפר גליקסון, אז אני ממש לא אוקיי. אבל אני זוכר שאנחנו ניקה אותם פה ולא היה מקום ולא... עוד אחד. לא, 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 בואי. מה, את עושה לשם על הכדורים? אין, רגע, אני מבין על הלכת. בריכת הטולמנים. די, מספיק. סבא עם כל הנכדים. כמעט כל הנכדים. שחר ומאיה. אתה יעל. רוני ונויה. קחי בעשה. תחילים בעם. שימו לב, שימו לב לטכניקה. מופלאה. צילום היה פה למעלה? למעלה צילום? לא, תמונה למעלה. כן, זה תמונה. אבל מה זה? זה המספרים, המספרים, הליכוד. בזכותך זכינו להיות הורים לפנות 40, 40 השנים בתמונות ובמילים כשאנו רואים עד 120. מאוהבים, אימא ואבא גם. כ"ג בטבת תשפ"ג, גימן ובשרה. אני אקריא את הסוף, את הכל אני לא אקריא כיוון שאז כולם יעזרו. אספי, אני אקריא משהו דבר נגיד. מי האמצע? עכשיו כבר משפחה, היא נהנית בת שנה, מטיילים פה ושם, ובאילת נופשים גם. אספי, קצת ניקטנו מפה ומשם, משהו קטן ומשהו הוגזם, אוהבים אותך, אמא ואבא גם. אז אורית, זה הפעם האחרונה שאנחנו מגיעים לה את זה לבית, ובשנה הבאה אמרנו רק שכל שנה, ביום האחרון של החג, אז בינתיים כל אחד הזאת. יש פה בהתחלה כמו סרט קטן.
רגע, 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 את לא גמרת את הסוף. רגע, רגע. אפשר לעשות את כולם, רגע, רק רגע, יש את זה, לעשות את כולם. סוף, רגע. רגע, אימא, הברך. איזה... מה זה עשה? אבל אני... מאחלים חנן, אורית, שחר, גמליה ונונה. מזל טוב. לבית ולזה. רגע, גם אני רוצה. גם אני רוצה. יש סבן נוסף. אבל יכולים להחליף לי את פליקס אלפה. יכולים להחליף לי את פליקס אלפה. טה לה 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 לסבתא יום הולדת טה לה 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 בת כמה הסבתא טה לה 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 בת 24 וחצי טה לה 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 שרים את הכיסא שם כמה כמה סבתא יקרה מזל טוב ליום הולדת זה מיעל, מזל טוב לסבתא. לא, ליעל החמודה. זה ליעל החמודה. זה ליעל החמודה. שחר, זה כל המשפחה. גם זה ליעל. חמודה ביותר מעולם. מאחלת מאיה. קוריה היום יום הולדת היום ובאביב הייתה ציפור מוכנה לעוף ולהצטרף לחבריה. אצבעונית הביטה בה כשהיא עפה לה והתפללה שגם היא תוכל יום אחד לעוף מן המקום הזה. היא ידעה שכאשר יגיע שוב החורף היא תהיה חייבת להתחתן עם מר חרפה ולחיות תמיד בחשיכה מתחת לאדמה. הקיץ עבר ושוב הגיע סתיו, עליה שלכת היבשים רשרשו מתחת לרגליה כשהביטה אצבעונית בפעם האחרונה בשמיים הכחולים. עצב גדול ירד עליה כמו ענן כבד. ואז שמעה לפתע קול קורא לה מן השמיים. בואי איתי, אני אף אל ארצות החום לעבור שם את החורף, יהיה לך טוב שם.
באמצעות הציפור שהיא עצבאונית הצילה בשנה שעברה. עצבאונית לא היססה, היא עלתה מיד על גב הציפור, והן עפו להן מעל השדות ומעל היערים. הן עברו את ההרים, הן חלפו על פני האגמים, ואפילו חצו את הים הסוער. Thank you.